הנושא משחקים שקשורים לכפות ידיים, כיתה א' 2. קבוצת הבנים בבקשה. עוד פעם, קבוצת הבנים. יופי, קבוצת הבנות. יפה מאוד. כולם השתחוויה, בבקשה. רק הם עשו פעמיים. לא נורא. והשתחוויה. תודה רבה. הצגה על כפות ידיים, מה שיצרו בנות מכיתה א' אחת. בבקשה. הצגה של כיתה בית אחת, הצגה, הצגה בנושא כפות ידיים. רגע, נטע, סער, דנה ותמר. תמר, אוקיי, בבקשה. שם החברה, התפוח האדום. סלם, אנחנו חברה תכלי משק. עם הגב. לא, בלי גב. נו. אנחנו חברת התכלים שערים לאכול תפוח אדום. אני גם אוהב לתחול תפוח אדום, אני מגיעת עם זה, אבל לא יודע איך הגעתי לשם. שלום, תסתכלו! יש לנו תפוח שנפל מעץ תפוחים. מה הוא מתחיל ללכת? אבל יש שם עוד עץ. מה זה עץ קצרים? תסתכלו, אבל יש עוד עץ. אוקיי, יפה.